צירוף מיוחד במינו של חוף ים מרהיב, שמורת אירוסים נדירה ודירות יפהפיות הפונות לנוף עד קצה האופק. זו איכות חיים השמורה לדיירי פרויקט דימרי בשמורת ים. מגורי יוקרה מבית י"ח דימרי. מרכז ספורט ונופש, קניון אקסקלוסיבי חדש לגמרי במרחק פסיעה. 5 דקות נסיעה למרכז העיר ולמרכזי המסחר בפולג ו-15 דקות מתל אביב. אלה החיים הנוחים והיפים בפרויקט דימרי בשמורת ים. בפרויקט ייבנו 3 מגדלים הממוקמים כך שמכל דירה נשקף נוף פתוח לים. בין המגדלים משתרע פארק מטופח וירוק ובו בריכת שחייה פרטית להנעת דיירי הפרויקט בלבד. תחושת הפרטיות והמרחב, הנוף הקסום מלוא העין והתכנון הקפדני משווים לפרויקט דימרי בשמורת ים את השיק המיוחד שפשוט אין לאחרים. חנייה פרטית, לובי מפואר, חדר כושר, מעליות מהירות ומהודרות וארכיטקטורה מרשימה הן רק חלק מהתכונות ההופכות את שמורת ים לסמל סטטוס של ממש. נמדדת בפרטים הקטנים, ואלה מתגלים אט אט בתשומת הלב המוקדשת לכל פינה, בחשיבה ובהתחשבות בצורכי המשפחה. טוב הטעם, בחירת החומרים ואיכות ביצוע ללא רבב מאפיינים את הדירות המחכות לכם בפרויקט דימרי בשמורת ים, הפרויקט המדובר בשפת הים של ישראל. בנוסף, ייבנו בפרויקט פנטהאוזים מפוארים ומרווחים המשקיפים לנוף ים מרהיב. מרטיני במרפסת, רוח ים, להתרווח ולחיות בסטייל. זה החלום שמתגשם בפרויקט דימרי בשמורת ים. דימרי בשמורת ים, מגורי יוקרה מבית י"ח דימרי. אתם מוזמנים להצטרף.